שלום. אנחנו הגענו למרכז מכירת הרכב של משטרת ישראל בחולון. המכוניות שניתן למצוא כאן הן ניידות שיצאו משירות או לסירוגין, מה שיותר מעניין אותנו, רכבי חילוט. מה זה רכבי חילוט? זה אומר שאלה רכבים שנלקחו מאנשים בנסיבות לא כל כך נעימות. ומדוע אנחנו הגענו לכאן, לחולון? הסיבה מאוד פשוטה. אנחנו שמענו שמשטרת ישראל העמידה למחירה פרארי. אנחנו יוצאים להגיש הצעת מחיר על פרארי. כפי שפורסם בכלכליסט, במגרש המכוניות של משטרת ישראל ניתן למצוא הרבה מכוניות מסוגים שונים, כמו הפרארי 308 GTS מודל 1977 שממתינה גם לכם בין המכוניות המאובקות במגרש. אגב, גם הפרארי מאובקת מאוד, מה לעשות? גם מכוניות קלאסיות תופסות אבק. מה אנחנו יודעים על ה-308 הזאת? יד שלישית. מעבר לכך מדובר ב-GTS, כלומר הגרסה שיש לה גג פריק. ובכן, כפי שפרסמנו בכלכליסט, מדובר במכונית פרארי שהייתה שייכת למשה חוגג, ולפני משה חוגג היא הייתה שייכת לרני רהב. זהו יום המכירה האחרון. אפשר לבוא, אפשר למשש את הפרארי, אפשר להתכופף מתחתיה, אפשר לדפוק על הפח, אפשר לנקות למענה את שכבות האבק שהצטברו עליה, אבל אי אפשר לפתוח את הדלתות. אנחנו יכולים רק להציץ מבחוץ ולקוות שאולי היא תהיה שלנו. מה בעצם אנחנו יודעים על פרארי 308? קודם כל, בשנות ה-70, ה-308 הייתה דגם הכניסה של פרארי. כלומר, היו מכוניות פרארי יותר שוות ממנה, יותר מהירות ממנה. אבל היי, זו עדיין פרארי לאספנים. מה עוד? חישוקי הגלגלים נראים מקוריים, הסמלים רובם במקומם, ודרך אגב, מכיוון שאנחנו בכלכליסט מקפידים על המצב המכני, אז גם דאגנו להתכופף מתחת למכונית עד כמה שיכולנו כי היא נמוכה, ולהכניס ידיים ולפשפש. מה גילינו? נזילת שמן מהמנוע. מה עוד חשוב לנו לדעת? הפרארי הזו עמדה כנראה לא מעט זמן, אז למרבה הצער כנראה שנזדקק למוסך נכתוב. עוד שאלה אחת נותרה פשוטה, כמה כסף להציע? יש חבר'ה שאמרו שהם יציעו באזור ה-300,000 שקלים, יש חבר'ה שאמרו 500,000 שקלים. מי שיפתח כיום את האתרים הגדולים והמקוונים וינסה לקנות מכונית כזאת משנת המודל הזאת מארצות הברית או מגרמניה או מאיטליה, יגלה שמדובר במכונית שהמחיר שלה מתחיל באזור ה-50,000 דולר ויכול להגיע אפילו ל-100,000 דולר, אבל זה תלוי במחיר ועל זה אנחנו צריכים להוסיף את מיסי היבוא וכיוצא בזאת. וזה כמובן מה שיקבע את מחירה של הפרארי הזאת בפועל. בכל מקרה, אנחנו הולכים כרגע להציע הצעת מחיר. אנחנו הגענו לשלב האחרון, הגשת הצעת המחיר. אני אכנס, אני אגיש את ההמחאה, אני אתן את הספרות האחרונות של כרטיס האשראי. למרבה הצער, משטרת ישראל לא מאפשרת לנו להיכנס כדי לצלם את שלב הגשת ההצעות, אבל אני הולך להגיש הצעה, האם אני עומד לזכות? אני הולך להגיש את מה שאני יכול. ואם תראו אותי בקרוב בפרארי, אז תדעו שזכיתי. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.